גר מספיק יפה. די לי, די לי. על ביתה יורד גשם מזהב, סמס אלוהים ממש. יואב, הילד הוא משורר. אתה שומע את הכוח של המילים? את העוצמה של האהבה? כותב המון על אהבה מוחמצת. אפשר לחשוב שהוא איזה רווקה בת 40. כמו ששירים צצים ממנו עכשיו, יש לי שיר, יש לי שיר, ככה גם הכל יכול לדמום. החצר מגובה של חתולת רחוב. תחשוב על זה. אם זה היה תלוי בי, אני כבר עכשיו הייתי מנסה לעניין מוציא לאור. המשחק, הנעל, הכדור, שמש. אלימות. אני אבא טוב, אני אוהב את הבן שלי, אבל אין לי רצון לקדם את הנטייה הזו. הגר מספיק יפה. די לי, די לי. היי! המפגש עם יואב הוא אושר גדול, אבל גם שליחות. יואב, תדחוף את הבריח לצד הזה. חמש. אפשר להוציא אצלכם בדחיפות בספורט חלופי? אני געגעתי אליך.